שלום, הסרטן הבא במשוואות לוגריתמיות, בוא נראה את התרגיל. x שווה log 4 108 מינוס log 4 27. אוקיי, אני מזכיר לכם שאם יש חיסור לוגים, זאת אומרת log ax מינוס log ay, אז זה שווה ללוג ax חלקי y. ולכן אצלנו log 4 108 מינוס log 4 27 זה log 4, 108 חלקי 27, אבל 108 חלקי 27, קל לנו לראות שזה 4. עכשיו לשאלה מה זה לוג 4, 4, אז תמיד אני מזכיר לכם בלוגים זה הבסיס 4 בחזקת מה נותן את התוכן. אז 4 בחזקת מה נותן 4, התשובה היא כמובן 1. זה גם אחד החוקים של לוג AA שווה 1, אם אתם רוצים, אז בכל מקרה, anyway זה 1, אין לי מה לבדוק פה את התחום הגדרה, כי זה הכל מספרים בתוך הלוגים, אז אנחנו מסיימים פה. שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה.